הזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. איבדנו את התמימות, את הסיק בעיניים, והפסקנו לשאול את השאלות הנכונות. מדינה שבצד ירושלים בירתנו, יש בה 3 מרכזי צמיחה משגשגים, נגב, גליל ותל אביב. והיום בינינו מתחיל דיון שאמור לצאת משליטה, בטח מהחדר הזה. לא רק נשנה את השיח, נספר סיפור, שהוא גם יהיה הזדמנות, שהוא יקרא לדגל, שהוא יהיה מעשי. כל אחד שיקח אותו לאן שזה מתאים לו ויתרום את חלקו. אנחנו נעשה היום 3 סשנים, נשתדל שהם יהיו קצרים מתוקתקים, ויתחילו את התהליך. לדוגמה, צריך להניח את החלום שלך על מפת המדינה, ולמקם איזושהי יוזמה, איזשהו חלום, איזשהו מנוע צמיחה, איזשהו אייקון. פילנתרופיה, המשך השאנס. אבל חזון שיר. הייתי רוצה לראות כאילו כמנועי צמיחה זה אזורי תעסוקה ומרכזי תרבות. אני ערבייה מנצרת, הייתי רוצה לראות את מקומי גם בתוך השפעה על מעגלי קבלת ההחלטות גם בתל אביב. הנושא של תעסוקה, אנחנו צריכים ללכת מהדברים החשובים לדברים הפחות חשובים. הכי חשוב היום במדינת ישראל זה שטחי תעסוקה. ללמוד טבע וקיימות זה שלב תשתיתי ראשוני כדי לדעת איך לבנות ואיפה לבנות, שבסוף עם כל הבניינים הגבוהים שיהיו לנו לא נצטרך לנסוע רק לחוץ לארץ כדי לראות טבע. אנחנו הולכים לשאול את עצמנו איך עושים את זה. ככה, בדרכי פעולה עלו מוסד ארצי לתכנון, עבודה משולבת בין מגזרים, הגדרת הציונות החדשה, מנהיגות מחויבת, יצירת קואליציה מרובת ארגונים. אני אומר את זה כי עכשיו אנחנו חושבים ב-2018, ו-2048 זה מחר הבוקר. אם אנחנו לא ניקח את האחריות כקבוצה וכל מי שיצטרף לתוך המהלך הזה, ולהגיד בואו נתחיל עכשיו לעבוד על 2048. אנחנו בעצם מסתכלים על מדינת תל אביב, ואנחנו אומרים אנחנו רוצים לקחת את הכוח שיש במדינת תל אביב, ולחלק אותה לשני אזורים נוספים. אני חושבת שאנחנו חייבים לעצור, להסתכל על 3 המרכזים, ולהגיד איך אנחנו לא מייצרים תל אביב 1, תל אביב 2, תל אביב 3, אלא איך אנחנו מייצרים סיפורים משמעותיים אחרים. זאת אומרת, בין רובד הרשות המקומית לבין המדינה, צריך שיהיה מסגרות ביניים של מנהיגות ביניים, וכמה שאנשים יש להם יותר אפשרויות להיות שותפים ולקחת אחריות ולהיות מעורבים, ככה הם יכולים להגיע להישגים הרבה יותר משמעותיים. אני רוצה להזמין אותנו ללכת איתם, כי הם מראים שזה אפשרי. הכל אפשרי, שיש חזון ושיש רצון ושיש אמונה. אני רוצה שאם מישהו רואה את עצמו באופן אישי, רותם את עצמו ואת הארגון שלו לטובת העניין, מי שרוצה, יש מדבקות, אמרנו מהצד השני של השמות שלכם, זה נשמע, אמר אבי, ארוך. 30 שנה האלה הולכים לעבור, ואני לא הרבה שנים בעולם אולי להגיד את זה, ב-30 דקות. ודבר אחרון חביב, ונהפוך ראש חודש אדר, כנגד כל הסיכויים, ויאללה בוא ניתן בראש ונעשה פה באמת מדינה שראויה לנו ושאנחנו ראויים לה. תודה רבה.